קילומבו, מיוזיק, טכנולוגי, פאן. מגזין הוידאו של קילומבו. היי, כאן אייל גלדר מקילומבו COIL. כחלק מקידום תחום הדי-ג'יי והאולפן בישראל וכחנות הראשונה בישראל המייצרת על בסיס קבוע סקירות וידאו ועדכוני חדשות מתערוכות שונות, אנחנו מתחילים במסורת חדשה. מגזין הוידאו של קילומבו. במגזין נרכז עבורכם את החדשות המעניינות הנוגעות למותגים של קילומבו ולמוצרים השונים בסביבה הקרובה להם. בחדשות נספר על מוצרים חדשים, משלוחים שהגיעו, מבצעים מיוחדים ותחרויות שאנחנו עורכים מדי פעם. מעבר לחדשות הכלליות וכדי שתוכלו גם להפיק תועלת פרקטית מהמגזין, הוספנו גם כמה פינות. הראשונה היא מוצר בדקה, בה נזכור בדקה אחת בלבד מוצר כלשהו ממגוון המוצרים בקילומבו. פינה נוספת היא טיפים לתוכנות שונות, בה ניתן לכם טכניקות שימוש שונות או נדבר על אפשרויות כאלו או אחרות, כדי שתוכלו להוציא את המיטב מהתוכנות שלכם. ועוד חלק שכולם יוכלו להפיק ממנו תועלת, הוא תשובות לשאלות שלכם. אם יש לכם שאלות כלליות או ספציפיות שתרצו שנענה לכם עליהן, ואתם חושבים שיעניינו את כלל הצופים במגזין, שילחו אלינו מייל info@kilombo.co.il עם הכותרת מגזין הוידאו. במידה ונמצא שהנושא מספיק מעניין את הכלל, ניתן תשובה מלאה במגזין. כמובן שאתם יכולים לבקש להישאר בעילום שם ולא נפרסם את שם השואל. אז בואו נוציא לדרך את המהדורה הראשונה של מגזין הוידאו של קילומבו. חדשות. הכותרת הראשונה שאיתה אנחנו מתכבדים לפתוח את המהדורה הראשונה של מגזין הוידאו של קילומבו היא חדשה גדולה באמת. פוקוסרייט בקילומבו. קילומבו הפכה באופן רשמי ליבואנית הבלעדית של חברת פוקוסרייט מאנגליה. פוקוסרייט היא אחת החברות המובילות בעולם בייצור כרטיסי קול איכותיים. בטווח המוצרים הרחב תמצאו כרטיסים מקנה מידה מיועד לאולפן הביתי ועד לממשקי אודיו מתוחכמים, לאולפנים גדולים ולהופעות, כשגם המוצרים הזולים ביותר של החברה שומרים על חדשנות, איכות סאונד ואיכות בנייה מעולים. פוקוסרייט היא חברה ותיקה בתחום, הידועה מאוד גם בזכות הפרמפים המצוינים למיקרופונים שמבוססים ברובם על סדרת ISA שתוכננה במקור על ידי רופרט ניב. כמו כל מותג המיובא על ידי קילומבו, תהנו משירות ואחריות מעולים, ולא פחות חשוב, ממחירים הוגנים ביותר, אפילו בהשוואה לחול. המשלוח הראשון הביא איתו את כל המוצרים של פוקוסרייט והם זמינים לרכישה מיידית. בקרו באתר שלנו או באחת החנויות כדי להתרשם מהמגוון ומהמחירים. TAV, תל אביב ווליום. קילומבו לוקחת חלק מוועידת המוזיקה האלקטרונית הראשונה בתל אביב. TAV הם ראשי התיבות של תל אביב ווליום, שחלק עיקרי ממנה הוא ועידת מוזיקה אלקטרונית הראשונה מסוגה בישראל. מי שבתחום ומכיר כבר את ADE, Amsterdam Dance Event, או את WMC, Winter Music Conference שבמיאמי, מבין בוודאי שמדובר בוועידת יום המספקת מפגשי נטוורקינג, שיתופי פעולה עסקיים, פאנלים עם אייקונים מובילים בתעשייה המקומית והעולמית, והרצאות וסדנאות בתחומים שונים כמו יצירה, קידום עצמי, זכויות יוצרים, והחלק שקילומבו אמונה עליו בין היתר, התפתחות הטכנולוגיה בתחום והשילוב שלה לעולם המוזיקה האלקטרונית. האירוע נועד לקדם את האומנים המקומיים, לעזור לעסקים בתחום ולמשוך תיירות מוזיקה אלקטרונית לישראל. כמובילה בקידום התחום בישראל, לוקחת קילומבו חלק בחסות האירוע ובתכנים בו. תל אביב ווליום תתקיים בין התאריכים 15 עד 18 לינואר ותחיל גם פסטיבל במהלך הלילה. מומלץ מאוד לרכוש כרטיסים במחירה מוקדמת ומוזלת. את הכרטיסים תוכלו לרכוש באתר הוועידה בקישור המופיע כאן או בקישורים דרך דף הפייסבוק של קילומבו והאתר. הגיע משלוח ענק של PMI. חברת PMI היא היצרנית של המותגים Studio Projects וג'ומיק, ובמגוון המוצרים שלה תמצאו מיקרופונים קצועים, פרמפים וקומפרסורים. כל המוצרים המגיעים מבית PMI שומרים על איכות ייצור גבוהה, איכות צליל מצוינת ומחיר משתלם ביותר. במשלוח האחרון הגיעו קומפרסורים של ג'ומיק ומגוון גדול מאוד של מיקרופונים של Studio Projects. תוכלו למצוא קונדנסר איכותי לאולפן שלכם החל מ-590 שקלים. תחרות התמונות של קילומבו לקראת סיום. כשהכרזנו על פתיחת תחרות התמונות של קילומבו בחודש נובמבר, לא ידענו כמה הדמיון של לקוחות קילומבו פתוח. למרות שהתחרות תיסגר רשמית ב-31 לדצמבר, יש כבר לא מעט תמונות שיעשו לנו חיים קשים בשביל לקבוע מי המנצח. למי שעדיין לא צילם והשתתף, צלמו תמונה של הציוד שרכשתם מהמותגים של קילומבו בסיטואציות שונות ומשונות, ועשו שימוש בכל אמצעי שרק בא לכם כדי להביא את התמונה שתמשוך את עינינו. נזכיר רק שהזוכה בתחרות יקבל לבחירתו טרקטור קונטרול S4 MK2 או משין סטודיו, כך שיש סיבה מצוינת להתאמץ.
את התמונות שצילמתם יש להדביק על הפוסט המתאים בדף הפייסבוק של קילומבו. מוצר בדקה. הקונטרולר טרקטור X1 MK2. הגרסה החדשה של הקונטרולר הוותיק ביותר של Native Instruments ממשיכה להיות פופולרית ביותר. היכולת של X1 להיות חלק מכל סטאפ קיים ובשימוש עם כל תוכנה הופך אותו לשימושי ביותר כמעט עבור כולם. באמצעות X1 ניתן לשלוט על יכולות הטרנספורט של התוכנה, על האפקטים בצורה מעמיקה ביותר, נקודות Q, הפעלת אפשרות פלקס, וכמובן שני השיפורים המשמעותיים ביותר בגרסת MK2, התצוגה, המראה את גודל הלופים, הפרמטר הנשלט או את גודל הביט-ג'אמפ, והטאצ' סטריפ, המאפשר מגוון אפשרויות שליטה, החל מתחליף לג'וג בחיפוש אחרי נקודה או תיקון טמפו רגעי, ועד לשליטה בפרמטרים של האפקטים השונים. בזכות גודלו, צורתו והמחיר שלו, הפך כאמור ה-X1 לאחד הכלים הכי נפוצים בכל עמדת DJ. אם אתם משתמשים בקונטרולר מסוים ורוצים שליטה נוחה ומדויקת יותר, ועל אחת כמה וכמה, אם אתם משתמשים בפטיפונים או בקומפקטים עם טיימקוד, ורוצים ליהנות מכל האפשרויות שהתוכנה מספקת, טרקטור קונטרול X1 MK2 הוא הקונטרולר שישלים לכם את השליטה. טרקטור טיפ. הטרקטור טיפ של הפעם על שימוש באפשרות פריז במצב המתקדם של האפקטים בטרקטור פרו 2. אחד היתרונות העצומים של טרקטור על פני כל התוכנות האחרות בשוק הוא האפקטים שלה. טרקטור פרו 2 מונה היום כ-40 אפקטים בסך הכל, חלקם שימושיים מאוד עבור כל אחד וחלקם קריאיטיביים ומורכבים יותר. כל אחד ממעבדי האפקטים בטרקטור יכול לעבוד במצב משורשר בו יש שלושה אפקטים בטור, אחד אחרי השני, או במצב מתקדם המאפשר שליטה מלאה על כל הפרמטרים באפקט אחד נבחר. בנגינת DJ סט יש צורך לפעמים ליצור שבירה של קטע, עצירה שלו לפני שהוא מסתיים, אם זה כדי לעבור לקטע אחר מז'אנר שונה כמו בין האוס להיפ-הופ למשל, ואם זה כדי ליצור דרמה במהלך הסט. כאן נכנסת לתמונה אפשרות הפריז המצויה באפקטים ממשפחות הריברב ומשפחות הדיליי בטרקטור. אז בואו נראה איך זה עובד. הדבר הראשון שאני אמליץ לעשות זה כמובן להעביר את מעבד האפקטים הרצוי למצב שנקרא סינגל. אנחנו נכנסנו לתוך ההגדרות של טרקטור ואנחנו ניגשים לתוך מצב האפקטים, ובתוך מצב האפקטים FX Panel Mode נעביר את FX1 ממצב גרופ למצב סינגל, ועכשיו אפשר פשוט לסגור את המסך הזה. עכשיו בואו ניישם את זה. לקחתי איזה קטע ואני פשוט לוחץ על פליי ומנגן אותו. נצא מנקודת הנחה שניגנתי מספיק מהקטע הזה ומיציתי אותו. אני רוצה פשוט לשבור מהקטע הזה לסגנון אחר, או ליצור איזושהי דרמה בתוך הקטע שלי ולעבור לנקודת קיו אחרת למשל, ובסוף המשפט המוזיקלי הזה אני רוצה פשוט לעצור אותו בצורה אלגנטית יותר. אחרי שניתבנו את הערוץ הזה אל האפקט, אנחנו נשחרר את מצב פריז, נפעיל את האפקט בזמן הנכון. ובנקודה הזו קיבלתם זנב ארוך של ריברב, שבעצם מאפשר לכם עכשיו להכניס קטע מנגן נוסף, לופים דרך הרימיקס דקס, או כל אלמנט שרק תרצו. בואו ונעשה עוד דוגמה אחת, והפעם עם דיליי, נלחץ על פליי, אנחנו מנגנים את אותו הקטע ואת אותו חלק בתוך הקטע. אני כמובן, שוב, מפעיל את הניתוב אל אותו מעבד אפקטים. אחרי שכיוונתי את הפרמטרים בצורה הרצויה לי, במקום הנכון אני אפעיל את האפקט שלי, ובנקודה הנכונה נלחץ על פריז. אז זה היה הטרקטור טיפ הקצר שלנו להיום. בטיפים עתידיים נתייחס עוד הרבה לשלל האפשרויות האדירות של האפקטים בטרקטור. עד כאן המהדורה הראשונה למגזין הוידאו של קילומבו. נשמח מאוד לשמוע רעיונות לשיפורים או תוספות וטיפים שלכם כדי להפוך את המגזין שלנו למעניין יותר עבורכם. עד הפעם הבאה, להתראות. קילומבו, COIL.